מצב האושר של האדם לא תלוי במצבו העכשווי, אלא בהשוואה לפוטנציאל. למשל, כן? מה יותר גרוע? לי זה קרה, אז אני אספר. מה יותר גרוע? לפספס טיסה בשתי דקות או בשעתיים? שעתיים. ששתי דקות, נכון, בדקתי אם אתם מקשיבים. יותר קשה, יותר כואב לפספס טיסה בשתי דקות, משהו בשעתיים. למה? הרי עד הטיסה הבאה זה אותו פרק זמן, נגיד 4 שעות טיסה הבאה. אבל אם פספסתי בשתי דקות, יש לי הרגשה, אוף! יכולתי להגיע. אם רק הייתי מוצא חנייה יותר קרובה, אם רק ההוא בדלפק הזה לא היה אבי 5 וזדו של סבתא שלו, אם רק ההוא בביטחון לא היה חושב שאני מעביר קלצ'ניקובים, מי הרס לך את המזוודה? סבתא שלי ארזה לי זה בחמאס! איפה היא הייתה איתך כל היום? לא, הלכה לסתובב פיצוציות ושמו לי שם כלי נשק עם חיים סמים. מה נראה לך? מה? לא, אנחנו רק שואלים כדי שאם מישהו נתחל להעביר, ואם מישהו עביר, הייתי אומר לך את זה, נראה לך, הייתי אומר לך את זה. לא יודע, אבל טוב, זה השגרה, לא נפגע בזה עבודה שלהם, אתה יודע, בכל זאת. לא, יש לו ביטחוניות, אתה יודע, בכל זאת. יפה. אבל, הרבה יותר כואב לפספס טיסה בשתי דקות, אתה מרגיש, אוף, זה היה לי באצבעות, זה היה לי באצבעות, יכולתי, יכולתי. אתה מפספס טיסה בשעתיים, אתה כאילו גם רגוע. יאללה, מה אני אעשה? זה לא שטויות, יאללה, טיסה הבאה. הכל מהשם. ראיתה. בשתי דקות האשמת את כל העולם, בשעתיים, שאתה השם, יאללה אלוקים, כנס לתמונה. בסדר, בסדר.